לשאול שאלה אותך אלוהים שבשמיים ותסלח לי שאני מתחתף אתה בטח גדול ממני כפליים מדוע שאדם וחווה אכלו תפוח אז קיבלו עונשים ולי נותנים תפוח לכיתה ואומרים לי לאכול ואפילו מכריחים בבקשה, האם זה נכון מה שאומרים שאם בכל אבי שלי יש מה אז תרשה לי לחיות עד 120 אז למה כתוב בתורה ודווקא בדם שציירתי פרחים שתרח היה זקן נורא אפילו את אבי הוא ירגיז כל הימים וחוץ מזה לשאול רציתי גם אבל שישאר בינינו למה לאדם קראת בן אדם ולאישה קראת סתם חווה אימנו לא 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 שבו יופיע המשיח ומאיפה הוא יבוא ולהיכן ולשמור את הסוד שלך אני מבטיח שאלתי המון שאלות ותחשוב שאני באמת נורא טיפש אבל אני נורא גדול